טוב, אני, אה, ברשותכם נתחיל, בסדר? כי הזמן גם קצר. אה, יש פה דפים, מי שלא קיבל עדיין? כולם קיבלו דפים? אין פה מונחים פה על השולחן. טוב, אני... קודם כל ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. אה, ערב הכנה לשבועות, אה, חג מתן תורה. ובאופן טבעי חשבתי שהכי נכון לעסוק בפרשה, אולי הפרשה המרכזית של חג מתן תורה, יש כאן דפים, בבקשה, שזה פרשת מתן תורה, באופן טבעי פרשת מתן תורה, מעמד הר סיני, בספר שמות פרק י"ט. אנחנו גם נקרא את הפרשה הזאת בשבועות בבוקר, מי שיזכה... להיות שם ורציתי ללמוד ביחד את הפרשה הזאת ביחד איתכם ולראות באמת מה היא צופנת בחובה הפרשה המדהימה הזאת ומה אפשר לקחת ממנה לקראת חג השבועות הממשמש אז אנחנו נקרא בדפים שלפניכם יש את הפרשה במלואה ממש מתחת לכותרת שמות פרק י"ט מעמד הר סיני בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני ואכנו במדבר, שומעים אותי כולם? שומעים? כן? אוקיי. מה? אני לא מוגבר. רק למצלמה, אבל לפחות שאתם תשמעו, שלא, אני לא אוהב רמקולים. אני אוהב לדבר עם הידיים. ואז רמקול זה מסובך. ומשה עלה אל האלוהים ויקרא אליו אדוני מן מנהר לאמור כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל אגב בדפים האלה יש שם השם אז uh, מי שלא לוקח אליו שיחזיר ועתה אתם ראיתם אשר עשיתם למצרים פסוק ד' ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והיתם לי סגולה מכל העמים כלי כל ארץ ואתם תהיו לי ממלכת כהנים בגוי קדוש אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. יש פה בעצם, אם ניקח את המשל שחז"ל השתמשו בו של חתן וכלה, יש כאן בעצם הצעת שידוכים. הצעת שידוכים שהחתן מעוניין בכלה, אבל הוא לא פונה לכלה ישירות, כי אם הוא יפנה לכלה ישירות, מה יקרה? מה יקרה? פדיחה? היא תתעלף, היא לא תוכל לעמוד בזה. ועל אותו דרך משל, גם מול הקדוש ברוך הוא, שהוא החתן, אם הוא יפנה אלינו ישירות, אולי תפרח נשמתנו כתוצאה מהדבר הזה, ולכן הוא פונה למשה רבנו שהוא על תקן השדכן, המתווך, הוא אומר לו, תגיד לבני ישראל, אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי וייתמלי סגולה מכל העמים. זאת אומרת, אני רוצה להתקשר אל עם ישראל, אני רוצה שיהיו לי סגולה מכל העמים, כי לי כל ארץ, אבל אני מבקש שישמעו בקולי, שיהיו מיוחדים לי. ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר דבר בני ישראל. והשדכן שלנו הולך אל הכלה, אל עם ישראל, ויבוא משה ויקרא לזקני העם, ויעשם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו אדוני, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה. וישב משה את דברי העם אל אדוני. אז מה הכלה ענתה? מה הכלה ענתה? היא ענתה כן, היא ענתה בשמחה. וזה דבר מרגש, ועכשיו מה צריך לעשות? קולולולוש, נכון, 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 ואחר כך גם, אחרי כל השמחה, חתונה, זה מה שנשאר להפיק, את החדר ייחוד של החתן והכלה, את, את המקום שבו הם מתחברים ביניהם, וזה ודאי קורה במעמד הר סיני. ויאמר אדוני אל משה, אני קורא בפסוק ט', ויאמר אדוני אל משה, הנה אנוכי בא אליך בעה וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. ויגד משה דברי העם אל אדוני. שימו לב שמשה רבנו כל הזמן מתווך, כן? זאת אומרת הוא אומר הנה השם בא בענן ותשמעו אותו מדבר איתי וגם בי תאמינו וכל זה משה אומר לעם ויאמר אדוני אל משה לך אל העם וקידשתם היום ומחר וכיבסו סמלותם, והיו נכונים ליום השלישי כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני והגבלתה את העם סביב אליהם אור לכם על עוד בהר ונגוע בקצהו כל הנוגע בהר מות יומת זאת אומרת עד שכל עוד הקדוש ברוך הוא נמצא על ההר, כן? יש להגביל את ההר. אי אפשר לעלות על ההר, אי אפשר לטפס אליו, מכיוון שהקדוש ברוך הוא נמצא שם על ההר, ואי אפשר שאנחנו ניגש ככה בצורה משוחררת וחופשית אל ההר. אה, מתי כן אפשר? מתי כן אפשר? אז אומרת התורה, לא תיגע בו יד, כי סקול יסקל. או ירוי ירא, אם בהמה עם איש לא יחיה, במשוך היובל המה יעלובר. זאת אומרת, מתי כן יהיה אפשר לעלות להר סיני? במשוך היובל המהלובר. מה זה משוך היובל? אומר הרש"י, תסתכלו מקור שניים לפנינו, רש"י על פסוק י"ג, במשוך היובל, כשמשוך היובל כל ארוך הוא סימן סילוק שכינה והפסקת הכל. וכיוון שאסתלק הם רשאים לעלות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, הוא מדבר אל משה בקול גדול, ועם ישראל בסך הכל באותו רגע, סך הכל מה הוא? בגדר צופה. בגדר צופה. ומתי הם רשאים לעלות שוב על ההר? רק כאשר הקדוש ברוך הוא יעלה בחזרה לשמיים כביכול, כן כביכול, כי אנחנו יודעים שמלוא כל הארץ גבוהו, אבל בכל מקרה למראית עין כך זה נראה מלוא כל הארץ כבודו, אבל הוא שורה על הר סיני כרגע, וכאשר ייתקע בשופר, עם שוך יבל, הם לו בהר. למה הם יכולים לעלות בהר? כי השם מסתלק. אז בעצם כל מהלך הטקס בנוי מזה שהקדוש ברוך הוא יורד, מדבר אל משה, ואז יש סילוק שכינה על ידי כל שופר, ואפשר בחזרה, הכל רגיל, מה שנקרא חזרה לשגרה, אפשר לעלות בהר. כן, נקרא את זה שוב פעם ברש"י, כשעם שוך היובל כל ארוך, הוא סימן סילוק שכינה והפסקת הכל. מכיוון שאסתלק, אומר ריבונו של עולם, הם רשאים לעלות. בסדר? זה מה שקורה. עכשיו, כל זה בתכנון של ההתרחשות, כל זה בהכנה, כל זה בשלב של ההוראות הפעלה של הטקס הזה. בואו נראה מה קורה בפועל. פסוק י"ד, וירד משה מנהר, אני חוזר למקור אחד, כן? פסוק י"ד. וירד משה מן ההר אל העם, ויקדש את העם, ויכבסו סמלותם, עד כאן לפי ההוראות. ויאמר אל העם, היו נכונים לשלושת ימים, אל תגשו אלישע. ויהי ביום השלישי ביות הבוקר, כן, הנה, מגיעים כבר ליום הגדול והנכסף והקדוש, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר. מה זה אומר שיש ענן כבד על ההר? שהשם שם. שהשם שם. למה? איך אתה יודע את זה, אשר? שהשם שם. מה? הסתרה. הנה אנוכי בא אליך באה וענן. משתמע שכשהענן נמצא שם, הקדוש ברוך הוא שם. אז הנה הטקס מתחיל לעבוד ממש לפי הכלים, הקדוש ברוך הוא יורד על ההר, והנה הענן, וכל שופר חזק מאוד. מה צריך להיות עכשיו? שכולם עולים, נכון? במשוך היובל הם יעלו בהר. זאת אומרת, מה קורה עכשיו כביכול השכינה הסתלקה, והתפקיד שלנו כרגע זה לעלות, אפשר לעלות להר. מה קורה במקום? נקרא שוב, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וכל שופר חזק מאוד, ויחרד כל העם אשר במחנה. במקום לעלות אל ההר כי חזרה לשגרה, פחד אלוקים. ויחרד כל ההר אשר במחנה. מה קרה? ויוצא משה את העם לקראת האלוהים, מן המחנה. מה קורה פה? מי מבין מה קורה פה? מי מבין או מבינה מה קורה פה? מה זה ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה? האם הסתלקה השכינה? האם הקדוש ברוך הוא כמתוכנן, כמו שאומר רש"י, הוא סימן סילוק שכינה וכיוון שהסתלק הם ראשיים לעלות? האם הקדוש ברוך הוא הסתלק? האם הקדוש ברוך הוא הסתלק? לא יסתלק. איך אני יודע שהוא לא יסתלק? למרות שתקעו בשופר, למרות שעכשיו הסימנו לעלות בהר, הקדוש ברוך הוא, עדיין יש ענן, ועדיין אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, שמשה אומר, ויוצא משה את העם לקראת האלוהים. משתמע שהאלוקים עדיין על ההר. רגע, אבל זה לא לפי המתוכנן. אמרנו שהם עולים רק כשהשכינה מסתלקת, רק כשהקדוש ברוך הוא מסתלק, אז איך זה קורה? בואו נמשיך לקרוא. ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה, ויתייצבו בתחתית ההר, והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו השמש, אתם רואים שהשם עדיין שם. ויהיה על עשנו כאשן הכבשן וכירד כל ההר מאוד, ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר, ואלוהים יעננו בקול. זאת אומרת עדיין כל השופר חזק מאוד, וכל השופר אומר בעצם מה? תעלו בהר, אבל מצד שני השכינה לא הסתלקה, השם יתברך עדיין על ההר. אז אני, אני בכל אופן מבולבל מאוד, כי אני יודע שלפי המתוכנן, במשוך היובל למה יעלו בהר, אומר רש"י סימן סילוק שכינה. מצד שני אני רואה שתוקעים בשופר והקדוש ברוך הוא עדיין על ההר. אז מה קורה פה ריבונו של עולם? אני חושב שהפתרון לפרשה הזאת הוא אה, נעוץ. בקשר שמוצא רש"י, קשר עמוק ויפה, שנמצא פה בדיבור המתחיל הבא ברש"י, במקור מספר שניים לפניכם, היובל. אומר רש"י, מה זה יובל? מה זה ממשוך היובל? אומר רש"י, כמו הגמרא במסכת ראש השנה, הוא שופר של איל, שכן בערביה קוראים לדיחה יובלה. זאת אומרת, בערב היו קוראים لا, זה הקולות זה הברקים, כן, שיש בהר, כן, עוד מעט יהיה פה עשן ויהיה פה ממש שמח, כל שופר יש, אה? <laughs> טוב, אז, אז אומר רש"י זה שופר של איל, למה בערב קוראים לאיל יובל, אבל פה רש"י אומר עוד שורה שהיא קוממה את הרמב"ן וקוממה את הפרשנים, אבל מכל מקום רש"י אומר אותה וזו שורה מדהימה ושופר של אילו של יצחק היה. זאת אומרת, באיזה שופר תקעו במעמד הר סיני? מאיזה קרן של איל תקעו במעמד הר סיני? מהאיל של יצחק. מהאיל של עקדת יצחק. שזה מפעים. והרמב"ן קורא את רש"י ופשוט בשוק. הוא לא מבין. תסתכלו, נמצא בעמוד הבא. הוא מביא את רש"י. הוא שופר של אלו של, של, של יצחק היה, לשון רש"י. ולא הבינותי זה אומר הרמב"ן, כי עילו של יצחק אולי הקריב אותו, והקרניים והטלפיים הכל נשרף בעולות. איך יכול להיות שזה, שזה השופר של יצחק? הרי מה עשו לעיל?! מה עשו לו? מה עשה לו אברהם אבינו? העלה אותו לעולה. אז איך יכול להיות שהקרניים והטלפיים והכל נשאר, הרי הכל עולה להשם לה, יברך, אז איך זה נשאר? מה אתה רוצה להגיד לי, שש, ששימרו את הקרניים? זה, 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 זה מופרך, גם היסטורית, גם הלכתית הוא אומר, זה לא יכול להיות. אז מה רש"י מתכוון פה? מה רש"י מתכוון לומר שהשופר שתקעו במעמד הר סיני היה אותו שופר שנלקח מעקדתו של יצחק, מהעיל של עקדת יצחק. אז כמובן שרש"י בא להצביע לנו אולי על קשר, על, על, על הפרשה שנמצאת מבין החרכים, מבין החריצים, מבין החלונות, מציץ מן החלונות בפרשה הזאת, פרשה קדומה יותר, פרשת עקידת יצחק. וברגע אומר רש"י שנבין את הפרשה שנוצאת מעבר למתן תורה, נבין גם את כל מה שקורה שם. ואולי גם השאלה ששאלנו, איך יכול להיות שהשופר, כל השופר נשמע, ואילו העם אה, מתבקש לעלות בעוד שהשכינה עדיין שם, אה, זה גם יתברר לנו כנראה, לכך שנבין את הקשר המהותי שיש בין פרשת הגדלת יצחק למעמד הר סיני, ורק כדי לחדד את הקשר הזה וכדי להעצים אותו וכדי להרחיב אותו הבאתי בטבלה שלפניכם שבאמת דברי רש"י הם לא מקריאים שהשופר שתקום במעמד הר סיני היה שופרו של יצחק זה לא מילה אחת בלבד היובל והאיל, זה לא, לא על זה זה מבוסס אם תסתכלו בטבלה שלפניכם פשוט ממש עמלתי על זה למצוא דמיון בין מעמד הר סיני שמתואר אגב בתורה לפי שנת רש"י בשתי פרקים, גם עם פרק י"ט וגם עם פרק כ"ד. אין לנו זמן להאריך בדבר הזה, אבל מכל מקום, כן רציתי לראות את הדמיון שבין מעמד הר סיני לבין עקידת יצחק. אז ממש חילקתי את זה, תסתכלו בטבלה לפי אה, ממש אה, כותרות. למשל, בשני הסיפורים הללו, גם בעקידת יצחק וגם במעמד הר סיני, הייתה יציאה בהשכמה. אצל עקידת יצחק נאמר, והשכם אברהם בבוקר. ואילו מעמד הר סיני כתוב, ויכתוב משה את כל דברי אדוני, וישכם בבוקר. זאת אומרת, גם משה השכים בבוקר לעלות אל הר סיני, וגם אברהם אבינו השכים בבוקר להכות את יצחק. זה דבר אחד. דבר שני, מהרגע שהשכים בבוקר אברהם אבינו, עד לעקדה עצמה, או מהרגע שמשה רבינו השכים, עד לרגע שמת עלה אל ההר, כמה ימים עברו? שלושה ימים. איך אני יודע? כתוב בעקידת יצחק, ביום השלישי, ביישא אברהם את עיניו וירא את המקום הרחוק. וגם במעמד הר סיני, כתוב, ויהיו נכונים לשלושת יום, השלי, יום השלישי, כי ביום השלישי ירד השם לעיני כל העם על הר סיני. אז יש פה גם את העניין של היום השלישי. ועוד דבר, שזה באמת דבר מפליא ומפעים, שגם חלק מהפרשים העירו עליו, משה רבינו מצטווה לעלות אל הר סיני עם חלק מן האנשים וחלק להשאיר למטה. גם אברהם אבינו שעולה לעקוד את יצחק בנו, הוא עולה עם יצחק ומשאיר את הנערים שלו, שבו לכם פה עם החמור. בואו נסתכל, אפילו הלשון היא מאוד מזכירה, ואומר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. אם תסתכלו, מה שקורה במעמד הר סיני, נאמר שם, ואל משה אמר, עלה אל השם אתה ואהרון, אדם ואביהו, וישבעים מזקני ישראל, וישתחוויתם מרחוק, כמו שאברהם מצווה. כן, נשתחווה ונשוב עליכם, גם משה רבנו עולה להשתחוות, אבל גם אומר אל הזקנים, אמר, שבו לנו בזה עד אשר נשוב עליכם, שבו לנו בזה עד אשר נשוב עליכם, כמו שנאמר, שבו לכם פה עם החמור ונשתחווה ונשובה עליכם, יש פה משהו, אותו צורה של סיפור, זאת אומרת, אתם רואים שמעמד הר סיני מנוסח, הוא מתואר כמו, כמו עקדת יצחק, והדבר הזה מפריעים, ודבר אחרון, שבאמת ההגדרה של המטרה של כל המעמד הזה, היא משותפת. מה קורה במעמד הר סיני? הקב"ה אומר, תסתכלו בצד שמאל של הטבלה, והם משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא עשה את כל המעמד הזה? כי מה? כדי לנסות אתכם. והניסיון, מה הוא בא לעשות? תהיה יראתו על פניכם, שתהיה לכם יראת שמיים גדולה יותר. מה קורה בעקידת יצחק? קודם כל כתוב שהיה ניסיון ודאי, והאלוהים ניסה את אברהם, אבל גם כתוב בסוף, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו באומה, כי אתה דקיירא אלוהים עתה. זאת אומרת, כל הניסיון בא בעצם לגלות את היראת שמיים של אברהם אבינו. אז אנחנו רואים שמה שרש"י אומר במילה אחת, שהשופר היה בדיוק אותו שופר, שופר שתקום במעמד הר סיני היה אותו שופר של יצחק, של עקידת יצחק, זה לא שרש"י פה ככה באיזה גחמה של רגע, רש"י פה שם לב לקשר מדהים שניצב בקשר שבין שתי הפרשות הללו, בין פרשת עקדת יצחק לפרשת מתן תורה. ואנחנו צריכים לברר את זה ולעמול על זה. אבל קודם כל צריך כנראה להבין מה קורה באמת בעקדת יצחק ואיך זה יכול להשפיע לנו על הקריאה של מתן תורה. אז בואו נקרא שוב, לא שוב אלא מחדש, את קריאת פרשת העקדה ואני מבקש להציע לפניכם קריאה אולי קצת חדשה, אבל בעיניי היא קריאה אה, שבאמת יכולה גם לשפוך אור מהותי גם על הפרשה הזאת וגם על מתן תורה. אז בואו, בואו נצא לדרך. ויהי אחר הדברים האלה, מקור מספר ארבע, והאלוהים נישא את אברהם, ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני, ויאמר כך נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה ועלה הוא שם לעולה על אחד הדרים אשר אומר אליך. עכשיו הציווי הזה שניתן לאברהם אבינו זה ציווי קשה מאוד. לא קשה בגלל העובדה, שזה כשלעצמו דבר נוראי ואיום, שאברהם אבינו, האבא של יצחק, ילד שהוא ייחל לו והתפלל אליו מאה שנים ועד שהוא נולד לו, והוא חגג לו את הברית ואת ה... ואת יום גמל את יצחק שרק לפני כמה פסוקים אנחנו מתארים אותו, את השמחה הגדולה שאברהם עשתה משתה גדול והכל וכל החלומות והתקוות שהוא תולה בילד הזה הכל קורס ברגע אחד מול העיניים קורס ברגע אחד מול העיניים זה קושי אחד, אבל יש קושי נלווה לזה שהוא קושי לא פחות מהקושי הקודם הרי אברהם אבינו יכול להגיד לריבונו של עולם באותו רגע ריבונו של עולם אתה אמרת לי שאני אגרש את ישמעאל. אתה אמרת לי כששרה אמרה גרש האמה הזאת ואת בנה כי לא רעש בן האמה הזאת עם בני מצחק. מה אמרת לי באותו רגע? מה אמרת לי? כל אשר תאמר אליך שרה אשמה בקולה כי ביצחק יקרא לך זרע. אתה הבטחת לי שהזרע שלי יהיה מיצחק. אתה אמרת לי, זה מופיע פרק קודם ריבונו של עולם. ועכשיו אתה אומר לי עליה או לעולה? למה אני אאמין? לפרשה הזאת או לפרשה הזאת? לציווי הזה או לציווי הזה? מה אתה רוצה בטובתי או שאתה רוצה ברעתי? מה אתה רוצה ריבונו של עולם? וכל אדם נורמלי מן היישוב, כשהיה שומע את החזיון הזה, היה קם, משפשף את העיניים ואומר, כנראה זה חלום. חלום בלהות, סיוט, אני חוזר לישון. זו תגובה אחת נורמלית. ואם הוא היה קצת יותר פיקח, אז הוא היה מתקומם, ריבונו של עולם, למה אתה אומר לי את זה? אתה הבטחת לי בישחק הרי איך זרה. אבל אברהם אבינו מה הוא עושה, מה התודעה שלו. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו ותצחק בנו. ריבונו של עולם, איך הוא לוקח את יצחק? מה, הוא באמת חושב שהוא יעקוד אותו? ריבונו של עולם, איך הוא יעקוד אותו? ואני רוצה להציע שניסיון העקדה לא היה חלילה אם אברהם יעקוד את יצחק או לא יעקוד את יצחק. חס ושלום. על זה כבר המדרש אומר, אשר לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. על מה נאמר? על פרשת עקדת יצחק. שהקדוש ברוך הוא מעולם לא חשב לעקוד את יצחק וגם לא רצה שאברהם אבינו יעקוד את יצחק. אז מה הניסיון פה? הניסיון פה אם אברהם אבינו יחשוב שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו לעקוד את בנו? אני אומר עוד פעם, האם אברהם אבינו יחשוב שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו לעקוד את בנו? עכשיו אני רוצה להראות לכם, לאורך כל, ה... כל, ה... כל הפרשה הזאת, שאברהם אבינו עד לרגע האחרון לא מאמין שריבונו שעולם מבקש ממנו באמת לעקוד את יצחק. הוא קרוע בין שני ציוויים. הוא יודע שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו: "ביצחק יקרא לך זרע". והוא מאמין לו בכל מאודו. והוא יודע שאברהם אבינו יודע על עצמו שהוא שהובטח מאת השם יתברך שיהיה לו ילד שימשיך אותו, שיוליד ממנו צאצאים. "ומלכים מחלציך יצאו". הוא יודע, הוא מאמין לזה. ולכן הוא לא יכול להאמין שהשם יתברך יעקוד חלילה את יצחק. אבל מנגד, הוא גם מצווה כרגע לעקוד את בנו, העלה שם לי לעולה. אז מה? איך הוא מכיל את זה? איך הוא מכיל את זה? התשובה שלי, שאברהם אבינו מאמין שבסוף משהו יראה אחרת. אבל איך נבחן את האמונה הזאת? רק אם נגיע עד הרגע האחרון. כי זה לא חוכמה להשכים בבוקר, ואז אחרי חמש דקות, אה, יפה מאוד, קמת בבוקר. עשית את המוטה עליך, יפה, תחזור, הכל היה בצחוק. בואו נראה, הוא ימשיך עם האמונה הזאת, בביטחון שאני לא אראה לו, גם כשהמאכלת תהיה על הצוואר. ולכן אברהם אבינו לא מפסיק, הניסיון לא מפסיק אצלו עד לרגע שהמאכלת מונחת לו על הצוואר. מה הקדוש ברוך הוא אומר? כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים עתה. מה זאת אומרת? ריבונו שלם, לא ידעת את זה ברגע שהוא קם? לא ידעת את זה ברגע שהוא הלך? שלושה ימים הוא הולך עם החמורים, שלושה ימים. לא ידעת? לא ידעתי. כי באותו כל רגע, ככל שהדברים עדיין רחוקים מרגע האמת, עוד אפשר להגיד, בטח יהיה טוב, בטח דברים ישתנו, בטח דברים ייראו אחרת. ואברהם אבינו באמת אומר את זה. אבל כוח האמונה של אברהם אבינו בשאלה... האם אתה לוקח את זה עד הסוף, את האמונה בהשם יימר שהוא לא יריע לך, שהוא לא יעקוד את יצחק? כי הוא נתן לך את ההבטחה, ביצחק יקרא לך זרה. עכשיו אני אומר את זה, אני אוסיף, שבעיניי זה דבר קיומי ביותר. אני זוכר ש... שהילד שלי הבכור היא... התוודה לפרשת העקדה, שהוא שמע את הסיפור, פעם ראשונה בחיים שלו, שזה היה בגיל ארבע, אני חושב, ואני זוכר שקראתי איתו קריאת שמע על המיטה, והוא ככה אסף את החוויה המטלטלת הזאת של ידיעת פרשת העקדה והוא עושה לי, אבא, אתה גם תעקוד אותי? <laughs> מה יהיה אם השם יתברך יצווה אותך לעקוד? אתה גם תעקוד אותי? אני לא יודע מה אתם הייתם עונים לילד הזה אבל באותו רגע אמרתי משהו שאני באותו רגע לא ידעתי אם הוא נכון אבל אחרי שנים אני מאבד את השאלה הזאת את התשובה שעניתי לו ואני חושב שזו תשובה אולי הכי נכונה שצריך לענות לילד במצב הזה אמרתי לו יא יבני, <laughs> הקדוש ברוך הוא לא יצווה אותי לעקוד אותך. אני מאמין בו באמונה שלמה שהוא אוהב אותי ואוהב אותך והוא לא מתכוון להערה לנו. עכשיו אני חושב שזה המקום של אברהם אבינו, ש... שזאת נקודת המבחן. האם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא באמת יקיים את ההבטחה כי ביצחק ראה לך זרה או שפתאום נותן לך איזו הבטחה שנראית כביכול מתעתעת, אשר לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. מעולם לא התכוונתי לזה, אבל אני רוצה לראות אם אתה מסוגל לחשוב שאני התכוונתי לזה. עכשיו בואו נראה את זה אצל אברהם אבינו, ובואו נראה מה קורה בסוף. קודם כל תראו אצל אברהם אבינו. וייקח אברהם פסוק ו', סליחה, פסוק ה', ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם. מה הוא אומר להם? נשתחווה ונשובה ו... עליכם ברבים שוב. מה הוא היה צריך לומר? ואשובה עליכם שוב. אם הוא באמת הולך בתודעה שהוא הולך לעקוד את יצחק ולא לחזור זאת אומרת יצחק לא יחזור מה זה נשתחווה ו... ונשובה עליכם? שום מילה לא נאמרת סתם כי אברהם אבינו ברגע הזה באמת בטוח, כי ביצחק יקרא לך זרע. ולמה שריבונו של עולם מקפח את הילד המתוק, הצדיק הזה, יצחק, שכל ימי התפללתי, לשם מה כל זה? אני מאמין באמונה שלמה מה שבורא עולם לא לחינם עשה לי את כל זה. נשתחווה ונשובה עליכם. עכשיו זה עוד מילא, כי זה עוד שלב אחד קודם, זה עוד לא לגמרי מאוחר. מה קורה אחר כך? תסתכלו, ויאמר יצחק, פסוק ז' אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני, ויאמר הנה האש והעצים, והיה עשה לעולה. איפה עשה לעולה? הרי יצחק לא, לא טיפש, הוא רואה שהולכים אש ועצים ואין קורבן. מה, לא הבאת את הקורבן? מה אומר לו אברהם אבינו? ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. מה אומר לו? הוא לא אומר לו חייך אכלת אותה, כן? אתה הקורבן. למה הוא לא אומר לו את זה? אז אפשר לומר שהוא לא רצה לחסוך את זה ממנו, נכון? אבל ריבונו של עולם, אם אתה בטוח שזה יקרה, מה אתה עובד עליו? הרי בסופו של דבר אתה כן תשטח אותו על המזבח ותקשור אותו כנראה ותעקוד אותו, נכון? אז מה הטעם לרמות את יצחק? התשובה שאברהם אבינו חס ושלום לא מרמה את יצחק. הוא באמת מאמין שיש אפשרות שאלוהים יראה לו עשה. הוא באמת בטוח בזה שברגע האחרון יהיה ש. זו התקווה שלו, הוא לא מאמין שריבונו שלו מבקש ממנו דבר כל כך נוראי. אבל הוא מבקש, אני חייב לעשות רצון השם. אבל בסתר ליבי, אני מאמין שביצחק יקרא לך זרה, כמו שהבטחת לי ריבונו שלם, אני מאמין לך. לא שקשה לי לקבל את דינך, אני מאמין לך כי אתה אמרת שאתה רוצה להיטיב לי. אז מתי בסופו של דבר הרגע הזה מגיע לשיא? כאשר וישלח פסוק י' אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, שפה כנראה אברהם אבינו ברגע הזה כבר מפנים שאולי באמת הגיע הסוף ואולי טעיתי, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, לא סתם האמנת בי, לא סתם תלית בי תקוות, לא סתם האמנת שביצחק קריאה לך זרע, כי הנה מה? ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים ויאמר אברהם אברהם, ואומר הנני, ואומר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי עדיין יד, ידעתי כי ירא אלוהים עתה ולא חסכת את בנך את יחידך ממני, וישא אברהם את עיניו וירא והנה עיל אחר נאחד בסבך בקרניו. העיל היה שם כל הזמן, העיל היה שם כל הזמן, ועכשיו מתאפשר לאברהם לראות אותו. מה זאת אומרת? זה מה שאומר המדרש שלא ציוויתי ולא עלתה על ליבי, מעולם לא חשבתי שיצחק יקל. השאלה אם אברהם חשב את זה, זה הניסיון. אם אנחנו חושבים שהמאורעות שהשם יתברך מגלגל עלינו, גם כשהם מאורעות קשים, שאנחנו נדרשים לעקוד, לא פעם, חלקים מחיינו, להקריב קורבנות בכל מיני מובנים, בין בממון, בין ברכוש, ולא עלינו גם בחיים, האם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא עומד כאדם שרוצה את זה, כאדם ששמח בזה, או כאדם שמצטער בזה, או כאדם שלא רוצה, רוצה רק להיטיב לנו. וגם הקורבנות הללו, הם באים להיטיב לנו. זה בעצם פה המבחן. ומה מסמל העיל? העיל מסמל את התקווה של אברהם אבינו. את זה שאלוהים יראה לו עשה לו לה בני. את זה שברגע האחרון יצוץ איזה קורבן משום מקום, ואני אגיד וואי, לזה חיכיתי. זה כל העניין. לא יכול להיות שריבונו של העולם יקריב ממני את הקורבן הזה, לא יכול להיות שהוא יבקש ממני להרוס את חיי, לקפח את חיי בני, בני יחידי אשר אהבתי. זה לא, זה לא המשחק, זה לא, זה לא המטרה האלוקית, לא יכול להיות שלשם כך התכנסנו. וזה הניסיון של אברהם אבינו. לא אם הוא יעקוד את יצחק, אלא אם הוא יאמין שעליו לעקוד את יצחק. האם הוא יאמין שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו קורבן נוראי כל כך, קורבן נוראי כל כך. כי ברגע שאדם הוא ירא שמיים, מה זה ירא אלוהים עטה? כי נקודת האמונה שלנו בריבונו של עולם היא נובעת מהערכה שלו. מהערכה שלו שהוא אל טוב, הוא מטיב לכל. ובנקודה הזאת היה קשה לעם ישראל שיצאו ממצרים להאמין בהשם יתברך. שאומר הקדוש ברוך הוא, עד אנא ינסוני עם הזה, ועד אנא לא יאמינו בי. למה? כי הם אומרים מדוע הוצאתם אותנו למדבר הזה להמית אותי ואת כל ה... אני הוצאתי אתכם להמית אתכם ריבונו של עולם אני הוצאתי אתכם כדי להרע לכם למה אתם לא מאמינים בי? למה אתם לא סומכים עליי? למה אתם לא בוטחים בי? זה הניסיון כאשר הקדוש ברוך הוא מביא דברים קשים על אדם הוא מותח אותו עד הגבול האחרון אבל הניסיון הוא האם תאמין שהכל לטובה? האם תאמין שזה לברכה? האם תאמין שזה מתוך האהבה? האם תאמין שבסוף יש איל ולא הבן שלך? זה מה שמסמל האיל. סמל של איל זה סמל של תקווה, סמל של אמונה. עכשיו זה לא רק אני אומר את זה, המילה איל, המילה אייל, איילת. מה המשמעות של המילה איילת או של אייל או של איל בכלל? בתהילים לפחות זה מסמל תקווה. בואו תסתכלו בכמה מקומות, למשל אם תהפכו ממש לעמוד האחרון במקור מספר 7 בתהילים כ"ב ואתה אדוני אל תרחק, איילותי לעזרתי חושה מה זה איילותי? מה זה איילותי? תקוותי, אומר רש"י כוחי, מבטחי, חזקי, מהר לעזרתי, תחזק אותי ריבונו שלום, תעזור לי זה העיל, האייל, כן, זה בדיוק, את... המילה הזאת, היא לא מקרית, היא בעצם מסמדת את כל התקווה של אברהם אבינו שבאמת נשתחווה ונשובה עליכם. למרות שאני הולך פה לדבר קשה מאוד, אני בטוח שהסוף יהיה טוב. אפילו אם הסוף לא יהיה טוב בעולם הזה, בעולם הבא יהיה טוב. לעולם שכולו טוב. זה הניסיון. אם כשאתה הולך לעקדה אתה הולך בראש מורם, ואתה הולך רגוע כי אתה בטוח שיהיה טוב, שהשם הוא אל טוב ומטיב לכל או שאתה מפקפק והעיל מסמל את התקווה, את האמונה בכוחו של הקדוש ברוך הוא לעזור ולחזק אותנו גם ברגעים הנוראיים ביותר כך במקור שבע לפניכם בתהילים מזמור כ"ב וכך גם במזמור פ"ח נחשבתי אומר דוד המלך אם יורדי בור הייתי כגבר אין אייל מה זה אייל? כגבר בלי אייל, בלי כוח, בלי תקווה, זה אייל. והראיה האחרונה שלי לעניין הזה, שהמילה אייל בעצם מסמלת את התקווה, זה הפיוט המקסים שאנחנו אומרים אותו בסליחות, אליך השם נשאתי עיניי, אז אנחנו אומרים, כולנו יודעים, נועקים בבור גלות, בך שמו איילות. מה זה איילות? התקווה. זה האייל. האייל הוא לא סתם, זו התקווה שיש לנו בריבונו של עולם, שלא הכל... לא הכל היה לשווא. בסופו של דבר יש אפי אנד לסיפור הזה, יש סוף טוב. עכשיו אני עוזב את עקידת יצחק וחוזר לרש"י שאומר בעצם, מסביר מה התרחש פה במעמד הר סיני. מה זה במשוך היובל הם יעלו בארם? מה זה? במשוך היובל כשהכוונה שרש"י אומר שתוקעים בשופר של איל של עקידת יצחק, הכוונה היא להזכיר שהשם יתברך אוהב את עם ישראל וכל מה שהוא עושה הוא עושה לטובתם וכל מה שהוא עושה הוא עושה מאהבתו אותם זו העקדה כשאנחנו תוקעים בשופר בראש השנה אנחנו אומרים ריבונו שלנו אנחנו בטוחים שנצא זכאים בדין כי אתה אוהב אותנו ואנחנו בטוחים באהבה שלך וזו התקווה שלנו לתקוע בשופר של ליל זה איילותי לעזרתי חושה זה שאני יודע שרק בך אני אבטח ולכן תוקעים בשופר גם בראש השנה וגם בתעניות. נכון ששם החצוצרות יותר דומיננטיות, אבל השופר נמצא, כי השופר זה התקווה שלנו בריבונו של עולם. וכשעם ישראל צווה לעלות בהר השם, נכון ההנחיה הייתה לעלות רק כאשר השכינה מסתלקת. פתאום עם ישראל מגלה שתוקעים בשופר, אבל השכינה לא מסתלקת, ועל ההר יש עשן. ועל ההר יש אש, והשם נמצא על ההר. אז מה עובר להם בראש? מה עובר להם בראש? למה הם לא עולים? תגידו אתם, למה הם לא עולים? פחד. מה? פחד. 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 למה? ממה אתם מפחדים? ממה? פחד אלוקים. פחד אלוקים. ממה? מה יקרה? מה יקרה? הרי השם אמר לעלות רק כשאני מסתלק. ופתאום תוקעים בשופר כאשר הוא שם. אז מה קורה? תנו לי תפיסה של איל, לא תפיסה של פחד. למה השם לא מסתלק? למה הוא אומר לתקוע בשופר כאשר הוא שם על ההר? נכון. ומאיפה התקווה הזאת נובעת? מאיפה התקווה הזאת נובעת? כי אני יכול להבין שהקדוש ברוך הוא נשאר על ההר ואם אני אעלה אני אשרף. וכנראה הוא נשאר על ההר כדי לשרוף אותי כי אני חטאתי כי אני יצאתי ממצרים והייתי ממתי את שערי טומאה ואני לא מספיק ראוי ואני בעומס של חששות ופחדים מההנהגה האלוקית ואני יכול להבין שריבונו של עולם פשוט רוצה שאני אעלה בהר כי הוא רוצה פשוט להרגיש את קרבתי זה החדר ייחוד שלי ושלכם ריבונו של עולם ברור שאני תוקע בשופר עכשיו, כי אני רוצה אתכם קרובים אליי. אני רוצה שתשמעו את הדברים שלי, לא מפי מתווך, לא שדכן, רוצה אותך איתי, קהלתי היקרה. זה מה שאני רוצה. זה השופר, תאמינו שאני רוצה שתעלו, לא כדי לשרוף אתכם, אלא כדי להתחמם, שנתחמם כולנו ביחד. ואת זה עם ישראל שבאותו הדור לא היה מסוגל להבין. הייתה פה החמצה. וזה משה רבנו מבין, כאשר תוקעים בשופר, מה הוא עושה? ויוצא משה את העם לקראת אלוהים, מה קורה לכם? זו ההזדמנות של חייכם. בניגוד להנחיות, ההנחיות אמרו שרק כאשר השם יסתלק תעלו, אבל הנה, יש פה שינוי. השם רואה אתכם ובא לו להיות איתכם על ההר, בלי להסתלק, לא בנפרד אלא ביחד, בואו תצאו, אבל עם ישראל לא באמת שמע את הקול של השופר ולכן לא עלה. עכשיו זה נשמע דברים מאוד מחודשים, אבל זה פשט התורה. תפתחו במקור 6 לפניכם. ספר דברים פרק ה', סליחה, מקור אחד קודם. ספר דברים פרק ה', מקור מספר 5. מה אומר משה רבינו כשהוא מתאר את מעמד הר סיני? מה הוא אומר? מקור מספר 5, פרק ה', פסוק ה'. אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא, להגיד לכם את דבר אדוני, כי יראתם מפני האש ולא עליתם בהר לאמור. זאת אומרת, אני הייתי צריך לעמוד שם ביניכם לתווך, כי מה? כי אתם לא עליתם, אבל אם הייתם עולים ולא הייתם מפחדים מהאש, אז מה הייתם זוכים? שמה? שהייתם, שהייתם עומדים מול ריבונו של עולם בלי מתווך. אתם וריבונו של עולם. גילוי שכינה לכל העם. כך ככה אומר תרגום יונתן, כן? אנא אבית קיים בנמרר ה' ובנכון בעידן ההוא, אני הייתי עומד בין כן? ה' וביניכם, כן? למיתנא נכון בדגם עד אדוני ערום כי יראתם מקודם קל ממרד אדוני דמשתם המגויש עתה ולא סלקטון בטורה כד אמר, לא עליתם בהר כאשר אמר. מה היה מצופה מעם ישראל? לעלות. מה לעלות? לעלות כשהשם שם. זה היה הניסיון של מעמד הר סיני. נכון אמרו לכם לעלות כשהשם מסתלק, אבל עכשיו תוקעים בשופר כשהשם שם. אתם עולים או לא עולים? אתם עולים או לא עולים? האש הזאת באה לשרוף אתכם או לחמם אתכם? לחבק אתכם או להרחיק אתכם? איך אנחנו רואים את ריבונו של עולם? האם אנחנו דנים אותו לכף זכות שהוא בא להיטיב לנו כמו אברהם אבינו שיהיה אלוהים יראה לו עשה לעולה בני? שזה הקשר, זה יראתו על פנינו שאנחנו מבינים שהוא לטובתנו, לא לרעתנו והדבר הזה מתבטא על ידי משה רבינו. רש"י הקדוש ממש מדובב את משה רבינו ממש במקור שש, בזה נסיים אומר, כרב אתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו מבקשים עם ישראל מריבונו של עולם, ממשה רבנו, אנחנו לא רוצים להתקרב, תהיה אתה ממקומנו, אנחנו לא מסוגלים, אנחנו בטח נשרף. ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך ושמענו ועשינו. וישמע אדוני את כל דבריכם ודבריכם אליי, ויאמר אדוני אליי, שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו. זאת אומרת לבקשה שעם ישראל לא יעמוד מול השם, אומר השם יתברך, יישר כוח. בואו תראו מה רש"י עושה לפסוק הזה. ואת תדבר אלינו מה היה צריך להיות כתוב, ואתה תדבר אלינו. אומר רש"י, ואני מבקש מחילה פה מהציבור, התשתם את כוחי כנקבה, שנצטערתי עליכם וריפיתם את ידי, התשתם אותי, אני התאכזבתי ברגע הזה, הייתה לי אכזבה, כי ראיתי שאינכם חרדים להתקרב אליו מאהבה. אתם לא התקרבתם, אבל זה לא נבע מאהבה. וכי לא היה יפה לכם ללמוד מפי הגבורה ולא ללמוד ממני? כשאני עומד מול ריב... ריבונו של עולם, שאני כוסף אליו כל כך. מה אתה רוצה לשמוע מהמתורגמן? אתה יוצא לדייט עם אישה, מה תיקח את אימא שלך איתה? זה לא שייך! אתה לא צריך מתווך! אתה צריך את המפגש הבלתי אמצעי, זו אהבה אמיתית שאין תיווך. פה משה רבנו מביע את האכזבה, התשתם כוחי, התשתם כוחי. ריפיתם את ידיי כי ראיתי שאינכם חרדים להתקרב אליו מאהבה כי כשיש אהבה אז מתגברים על כל המכשולים של השכל כי אז מטפסים על ההר גם אם אמרו לטפס רק כאשר השופר יישמע אבל הנה השופר נשמע והשכינה לא הסתלקה תטפסו או לא תתפסו אז אם יש בן אדם שמלא באהבה לא מעניין אותו החוקים, לא מעניין אותו החוקים, אני זוכר פעם אחת הייתי בטקס, כן זה היה לא משנה טקס וזה, אימא שלי מרוב שהיא אהבה אותי, כן אומרים לכל ההורים לעלות, אז כאילו ביקשו לעלות, כאילו אחרי זה, אימא שלי בום, זה... כן היא לא חיכתה לה... לסוף הטקס, יאללה קדימה עולים, למה? כי זו אהבה, זו אהבה של אימא, מתרגשת מאוד, לא מחכים לרגע האחרון נכון, אמרו לעלות רק כשהשכינה תסתלק, אבל השכינה לא הסתלקה. אתה רוצה לעלות או לא? הנה, בואו נבחן האם פה יש אהבה. זה לבעבור נסות אתכם בא האלוקים, בעבור תהיה יירתו על פניכם. זה הניסיון של מעמד הר סיני. אנחנו בעצם במהלך חג מתן תורה משחזרים את הניסיון הזה. האם אנחנו יכולים לזכות לקבל פני שכינה? זו הכותרת של השיעור. במה זה תלוי, במה זה, זה כרוך הדבר הזה. אולי בגלל זה כולם באתם לשיעור הזה, כי רציתם לקבל פני שכינה, מצטער למי שהתאכזב ולא זכה פה בשיעור הזה, אבל מכל מקום, ההבנה שלנו אומרת כאן שהיכולת לקבל פני שכינה היא באמונה שלנו בבורא עולם שכל מה שהוא עושה עושה לטובתנו. כל מה שהוא עושה עושה לטובתנו. חלילה הוא לא מבקש להרע לנו. ואז אפשר לגלות שכינה לא רק בבית הכנסת, לא רק בבית המדרש, אלא גם בחיים עצמם, וגם מול הילדים שלנו, וגם מול העבודה שלנו, וגם מול הבוס שלנו, גם שם יש גילוי פני שכינה. כי גילוי פני שכינה טמון בעובדה שאני מבין שריבונו של עולם, הוא חושב עליי, והוא רוצה בטובתי. ואני רק צריך להמתין לסוף הסרט. אני אומר את זה דווקא בפרשת השבוע, בזה אני מסיים, שאנחנו קוראים על פרשת הנשיאים, כל השבטים מקריבים את הקורבנות שלהם. כל השבטים זוכים, אם זה שבט יהודה, ביששכר, בזבולון, בי כל השבטים, חוץ משבט אחד. יש שבט אחד שלא מקריב, שבט, שבט לוי. אהרון הכהן רואה את זה, אומר רש"י, בפרשת השבוע הבאה, פרשת בעלותך, חלשה דעתו, למה אני לא זכיתי להימנות? למה לא זכיתי? אומר לו רש"י, אומר רש"י בשם הריבונו של עולם לאהרן הכהן, כן, אומר לו חייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. אני תמיד שואל את עצמי למה רש"י בחר את, ה, את הביטוי היפה הזה, חלשה דעתו. מה זה חלשה דעתו? היה צריך להיות כתוב הצטער אהרון הכהן, התבאס אהרון הכהן, כל מיני מילים, התעצב אהרון הכהן, מה זה חלשה דעתו? חלשה דעתו משתמע שזה משהו פה לא עבד בסדר, הדעת שלו לא הייתה בסדר, זה לא קשור, הוא הבין בדיוק מה קורה, רק שהוא הצטער על זה. אומר רש"י ממש לא, חלשה דעתו, כי ברגע שלאדם יש דעת, יש אמונה שלמה בבורא עולם, כשיש לו אמונה שלמה בבורא עולם, כשיש לו דעת רחבה, שהוא מבין שכל מה דעביד רחמנה אביד, אז הוא מבין שזה שהוא לא נמנה עם הנשיאים, אין הכוונה לקפח את חלקו חלילה. לא. ריבונו של היום לא בא לקפח, אלא הוא בא לתת לך כנראה מתנה הרבה יותר גדולה והרבה יותר מדהימה. חייך, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. זה פשר העניין הזה של חלשה דעתו. שיהיה לנו דעת שלמה להבין, להבין. באמת כל החיים הם מתנה אחת גדולה. כתוב שהנותן מתנה לחברו צריך שיודיעו. אם אני נותן מתנה לחבר ולא מודיע לו, כאילו לא נתתי לו. כן, יש סיפור כזה שמספרים, עובר בוואטסאפים לפעמים, על אישה שקונה, כן, אתם מכירים קצת את הסיפור הזה, כן, אישה שקנתה מתנה לבעלה, קנתה לו אה, מרצדס חדשה, ופינקה אותו ככה מהניילונים ישר, ובאמת הבריקה אותה, והעמידה אותה ממש אחר כבוד בחנייה, אה, והבעל מגיע הביתה, עייף מן העבודה, ו... ורוצה להחנות, פתאום הוא רואה שאיזה מיליונר אחד שם את האוטו שלו בחנייה שלו וזה כמובן סימן להתנשאות וזה ממש לוקח עצבני, אומר מי זה החוצפן הזה, המליין הזה שחש עליי והכל, אני בא, אני אראה לו מה זה, למה יותר לקח וכמובן פנצ'ר לו את הצמיגים ושורט לו את האוטו וזה ואחר כך לוקח קצף כזה של גלידה ועושה לא לחנות פה יותר, נקודה ואז מגיע הביתה שמח וטוב לב, כן ואשתו אומרת לו, מה שלומך יקירי, איך אתה מרגיש, הכל בסדר? הוא אומר, כן, מה, לא שמת לב למשהו מוזר בחנייה? בטח ששמתי לב, מישהו שם את האוטו שלו פה בחנייה, חוצפה, אני הראיתי לו מה זה, פרקתי את האוטו. ואז היא אומרת לו, אבל נשמה טובה, זה האוטו שקניתי לך, זה מתנה ממני. זה הנותן מתנה לחברו, צריך שיודיעו. לפעמים אתה נותן מתנה ולא מודיע, אתה כאילו לא נותן, כן, בעניין הזה. קרה אבל... קרה לך פעם. <laughs> <laughs> אני אומר את זה למה? כי באמת החיים שלנו הם מתנה מריבונו של עולם. מתנה אחת גדולה מריבונו של עולם. מה הופך אותם למתנה? הכל תלוי בדעת. נתת מתנה ולא הודעת כי לא נתת. הודעת שזו מתנה? אפילו אם זו לא מתנה זו מתנה. כי הכל תלוי בדעת. ברגע שנבין שהחיים שלנו הם מתנה, נעמוד על זה ונבין שבאמת ריבונו של רוצה בטובתנו, הוא העיל שלנו, הוא היעלותי לעזרתי חושה ממילא נבין שהחיים הם מתנה אחת שלמה. פעם אחת עליתי, ובזה אני מסיים באמת, uh, עליתי על טרמפ שנתן לי חבר, uh, הוא מנהל מכבסה, והייתי צריך לצאת, זה היה ב בצהריים, הוא יצא, אמרתי לו, מה קרה, אתה יוצא מוקדם מן העבודה? הוא אמר לי, תשמע, לפני כמה שנים קיבלתי מתנה מריבונו של עולם, uh, ובעקבות המתנה הזאת אני יוצא מוקדם. אמרתי לו, יסביר כבודו אמר לי, תשמע, אין לי זמן, בוא באוטו, נעלה באוטו. ואז אני עולה לאוטו, אומר לו, נו, מה המתנה? הוא אומר, תקשיב, לפני כמה שנים, 4-5 שנים, חליתי במחלה קשה מאוד, מחלת סרטן. היה חשש שאני אסיים את חיי. ואז גיליתי שההתמכרות שלי לעבודה קיפחה את חיי ביט, אה, בנותיי ואת חיי אשתי, כל חיי המשפחה שלנו הוזנחו. ונדרתי נדר, אמרתי, ריבונו שלם, אם אתה מציל אותי מהמחלה הזאת, אני מקדיש יום אחד בשבוע להיות עם המשפחה. באמת, בגלל זה, מאותו יום ואילך, שבאמת, ברוך השם, זכיתי וניצלתי, קיבלתי את המתנה הזאת להיות עם אשתי ובנותיי, ואני מפנה את היום הזה. אז אדם חולה במחלה, מקבל איסורים נוראים, אבל מבחינתו זה מתנה, כי כנראה ריבונו של עולם לא בא למרר את חייו. אלוהים יראה לו לא עשה לו לעבני. נשתחווה ונשובה עליכם. זה המשוך הרבה למעלו ובהר. האם אנחנו סמוכים ובטוחים בריבונו של עולם שהוא רוצה בטובתנו? ואם כן, איך אנחנו עמלים לגלות את זה? זה מה שצופה מעם ישראל. אנוכי עומד בין השם וביניכם להגיד לכם את דבר השם, כי הראתם פני אש ולא עליתם בהר לאמור. הייתם צריכים לעלות. מברך את כולנו בעזרת השם, שנזכה להפנים את, ה... את הרעיון העמוק הזה, באמת לחיות אותו, באמת להרגיש שטוב השם עלינו, לדון אותנו לכף זכות, ומילא את ריבונו של עולם לכף זכות, שהוא כל מה שהוא רוצה רוצה בטובתנו, בעבור תהיה רטון על פנינו, אמן ואמן.